Yes. מעולה. אז זה האתר שלנו, 2/, כל מי שנכנס יכול להוריד ולנסות בעצמו, אנחנו נותנים גם 3,000 מילים חינם, גם ב-ChatGPT 4 ובשאר הדברים, אתם תראו, נשים get started, מורידים את זה לכרום, ואתם יכולים להתחיל להשתמש. התוסף עובד על כל מיני דפדפנים, אני יכול להיות על לינקדאין, על הדרייב שלי, על הג'ימל, כל מה שאני עושה זה או שאני נכנס ולוחץ // לכן הוא נקרא 2/ והוא קופץ לי, או פשוט אני יכול לפתוח אותו פה למעלה, או פה בצד. וזה הממשק. הממשק הוא, כמו שציינו, עובר איתך בכל מקום, ומה שזה אומר, זה אומר שבמקום היום להיכנס ספציפית לקלוד, או ל-ChatGPT, או לדברים כאלה, אני יכול להיות בכל מיני אתרים, ולהשתמש לעזר בתוסף. התוסף בנוי מכל מיני טאבים שונים, שכל אחד נותן לי פעולה שונה. יש לנו יצירת תמונות, text to speech, documents וגם יוטיוב, אני אראה ככה בקצרה. וכל המהות של הדבר הזה, לעשות את החיים יותר קלים. לכן למשל, הדרך שבנינו זה אפשרות לערוך את הטון שאתה הולך לכתוב את הבקשה. יש לך גם טון של מי שאתה מגדיר אותו בתחילת הדרך שאתה מתחיל. אתה אומר מי אתה, וזה יכול to mimic את הטון שלך. וגם כל מיני טונים אחרים, ואתה יכול לבחור גם length, כמה ארוך אתה רוצה את התשובה. אתה יכול גם לשנות את זה אחרי זה. וכמובן, הדבר היותר חשוב שהוספנו, זה פרומפטים או פקודות שהם build in. מה זאת אומרת? היום אם אני הולך לכלי, לא משנה אם זה OpenAI או Claude, או לא משנה Gemini של גוגל, אני היום כדי לייצר משהו, אני צריך לייצר פקודה או מלל או משהו. כמו אם אני אלך לכתוב, אני ארצה לבקש What is the capital of Greece? לא, אחרונה הייתי בגריס, לכן אני זה, ואתה מייצר את התשובה, אז זה העבודה הבסיסית. ואנחנו מה שהוספנו, זה את האפשרות שיש פרומפט קבוע מאחורי הקלעים, שנותן ערך בלא להבין איך להוציא את התשובה, מאוד מאוד קשה להבין את התשובה הנכונה והטובה לכל בן אדם שעובד עם הכלי, וייצרנו פרומפט שמאחורי הקלעים עומד גם, זה יכול להיות בין 50 מילים ל1,000 מילים של פרומפט, שלצורך העניין אם אני אקח פה לכתוב personal LinkedIn post, ואני נגיד רוצה לכתוב פוסט בלינקדאין, אני יכול לבחור את השפה שאני רוצה, במקרה הזה אני אבחר בעברית, ואני אכתוב פה איך לייעל עבודה בחברות קטנות בעזרת בינה מלאכותית. מלאכותית עשיתי, אבל בסדר, עברית שפה קשה. ואז מה שאני עושה, אני בוחר את השפה, אני בוחר את המודל, שזה עוד משהו מגניב אצלנו, אנחנו הבנו שבסוף כל מודל הוא כוח משלו, לכל אחד יש תשובות משלו, וכל אחד הוא טוב בפעולה אחרת. לכן הוספנו פה כמה מודלים שונים, גם את המודלים השונים של ChatGPT של OpenAI, כמו ה-4O, גם את Gemini של גוגל, גם את Claude של אנתרופיק, וגם את למה של פייסבוק, במקרה הזה אני אבחר את ChatGPT, ואני אעשה generate. מה שקורה מאחורי הקלעים, מאחורי הפוסט, מאחורי ה-personal LinkedIn post הזה, הפרומפט הזה מאחורי הקלעים, עומד משהו של 1,000 מילים, שאומר איך לייצר LinkedIn post שהוא אפקטיבי וטוב וחריף, שעומד, והוא personal, שהוא מדבר, אני רוצה לדבר, והנה פה כבר יצר לי, וזה מועתק לקליבורד, ואז אני יכול לבוא לפה, ולהדביק, ויש לי פוסט שאני יכול לשגר, וכמובן הוא נותן לי above the fold, כי בלינקדאין זה מבקש ממך מעל הפולד לייצר משהו, וזה נותן לי הסבר בשפה שהיא פחות AI'ית ויותר פרקטית. זה נותן לי כמה דרכים, וזה בסוף נותן שאלה למשתמשים, ואפילו בוחר לי שני השטגס, כי הוא יודע שזה הדבר הנכון על פי האלגוריתם של לינקדאין. עכשיו לצורך העניין, לייצר תשובה אפקטיבית, יכול היה לקחת לי ב-OpenAI או בכל דברים האלה, אחרי התכתבות חוזרת ונשנית, גם יכול לקחת לי גם 10 דקות, 20 דקות, ועם חצי שעה, וגם לא בטוח הייתי מקבל תשובה שאני רוצה, כי לא בטוח הייתי יודע איך לייצר תשובה שאני רוצה. ומה שאנחנו שמים דגש פה, ובייחוד זה למה זה חשוב מאוד בחברות, זה שבמקום שהבן אדם מתכתב ונסה לשחזר שאולי יעבוד לו וכן יעבוד לו, אנחנו מביאים לו תשובה
שפועלת לו בניסיון הראשון. וגם אם הוא פחות אהב, יותר אהב, הוא תמיד יכול to improve, לשנות את הטון, את הלנקט, לתת instruction, או רק regenerate, או הוא יכול לנסה למודל אחר, ולראות איך מודל אחר נותן לי את התשובה. לצורך העניין, אני ננסה פה עם קלוד, וזה עדיין עובד לי בעברית, אני רק שיניתי לקלוד, ועשיתי רק generate, ומה שיקרה, אתם תראו, זה יביא לי תשובה לגמרי אחרת. למה? כי מדובר ב-AI אחר, זאת אומרת, במוח אחר. אז הוא לקח, הנה, נכנסים לשנת 2023, המנהל כבר לא סתם חלום רחוק. ישנם כלים גמישים, נתנו לי דוגמה אחרת, ואותה אני יכול להדביק איפה שאני רוצה ולעבוד, ותשימו לב שאני גם יכול לחזור לתשובות שהשתמשתי קודם, ולבחור את מה שאני אוהב ומה שאהבתי, להדביק, לעשות קופי ולהשתמש איפה שאני רוצה. בנוסף לזה, אנחנו גם מאפשרים לכם ללכת לעולם של contextual, אוקיי? זאת אומרת, לסמן מלל ולעשות עליו פרומפט. הנה מלל של פוסט, וקפץ לי פה חלון קטן של 2/, ואז אני בוחר לי פרומפט מהרשימת פרומפטים שיש לי. לצורך העניין, נגיד אני אבחר LinkedIn reply, זה אומר שהפרומפט הזה יודע לעשות לי reply על הפוסט הזה, שאני לא קראתי מילה בו, שימו לב, כל מה שבאתי לפה זה בחרתי את המודל, את השפה, זהו עתק לי כבר לפה, אני עושה generate, והוא ידע לייצר לי תשובה בעברית, נשמע כמו חוויה מצויה הודעה, המנהיגות הפנימיות שלכם באמת מבטח, שמחתי לקרוא, ואז אני כבר פה, אז כל מה שאני עושה אדבק, כי זה כבר מועתק לי לקליבורד, ויש לי עכשיו תשובה. שימו לב למהירות, ליעילות, לפשטות, וזה בדיוק הסיפור של איפה אנחנו רואים עכשיו. מה שבא מאחורי הקלעים, זה בעצם הלייברי שלנו. הפרומפט שראיתם בנויים יש לנו לייברי מאוד גדולה של בערך 140-150 פרומפטים שונים, הם נמצאים בקטגוריות שונות, כמו אימייל רייטינג, ואז אני יכול לבוא לראות פה, ולהחליט, אוקיי, יש לי פה אימיילים שונים, אני יכול להיכנס לחפש את הפרומפטים, בסושיאל מדיה, לצורך העניין אני יכול להיכנס הנה משהו שכותב לי ביו, לכל מיני דברים, יש לי פה משהו שלצורך העניין נותן לי engaging in viral LinkedIn post, מה שדיברנו, אני יכול לראות מה יש בפרומפט הזה, אני יכול לראות מה הדוגמה, הנה עשיתי את הדוגמה, רשמתי לו את זה, מה הוא נתן לי, יכול להחליט, ואם אהבתי אני יכול להוסיף אותו, ברגע שעושה get this prompt, אצלי הוא כבר בתיקייה, אז אני לא רואה, הוא מוסף לך לתיקייה, ואז מה שקורה שיש לך את הרשימת פרומפטים האלה, אתה בעצם מרכיב לעצמך חוליה לפרומפטים לכל דבר שאתה צריך, וגם אם לך יש פרומפטים משלך שכבר עבדו לך עם כלים אחרים ועם דברים אחרים, אתה יכול לבוא להיכנס לפה ולהוסיף פרומפט משל עצמך. לצורך העניין אני אקרא לפרומפט הזה איתי פורר, ואני אכתוב לא משנה מה יהיה הפרומפט שלי שכבר עובד לי מעולה ב-ChatGPT ואני אוהב אותו, ואני יכול להוסיף אפילו attributes זה לצורך העניין נקרא לזה שם החברה, אוקיי? והאטריביוט הזה אומר שאני לא צריך לשנות פרמטרים בתוך הפרומפט שלי, או להוסיף בהתאם לזה שאני משנה את הדרישות, אז לצורך העניין, אם אני אבוא לפה ואני ארצה להשתמש בפרומפט שלי של איתי, שכבר כתבתי מראש, אני גם יכול להשתמש בפרומפטים שלי, הנה איתי פורר, ואז יהיה לי להוסיף בנוסף לקונטקסט שאני רוצה לתת, והפרומפט שמאחורי הקלעים, אני גם יוכל להוסיף את הפרמטר. לצורך העניין, אם אני כותב אימייל וזה כל פעם משתנה לחברה אחרת, לvalue אחר, לבנפיט אחר, אני יכול לשנות. וגם בהתאם לזה אני גם יכול לעשות פרומפטים בנושאים שונים, וזה הדבר שאנחנו יודעים. עכשיו לעסקים, מה שאנחנו נותנים בנוסף, אנחנו ניתן להם עמוד פרומפט למחלקה או לעסק, שבו יש את הפרומפטים הפנימיים של אותו מחלקה או חברה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, וזה ייראה ככה, עמוד שלכם, שבו כל עובד במחלקה יכול להגיד, אוקיי, גם אני רוצה להשתמש בפרומפט שקשור למחלקה ולעסק שלי, אני יכול לבוא ולהוסיף לי, וכולם יכולים להשתמש בפרומפטים האלה. אני אמשיך הלאה, לייצר תמונות, זה משהו קצר שרק נראה, אנחנו גם יודעים לייצר תמונות, או פשוט לבוא ולכתוב, לצורך העניין, אני אתן לכם פה איזה פרומפט שכתבתי, או לא פרומפט, או מלל שכתבתי על ביזנס וומן בתוך אופיס, בחרתי את הגודל שאני רוצה, ועשיתי ג'נרייט, ומה שקורה מאחורי הקלעים, זה מחובר לדלי 3, וזה ייצר תמונה, ואם היום בעסק שלכם אתם מייצרים תמונות לפוסטים, לאימיילים, לכתבות, לכל מיני דברים, התמונות האלה שלכם כמובן, הן פרופייטורי, בגלל שה-AI מייצר אותו, ואתם יכולים לייצר
בתוך המחלקה, תמונה בהתאם לזה, דוגמה זה נתן לי את האשת עסקים שנכנסת למשרד וכולם שמחים, אני יכול להוריד את זה בלחיצת כפתור, הורדתי למחשב, ואני יכול להשתמש, וגם אתם יכולים להשתמש בפרומפטים שאנחנו כתבנו, או שנכתוב לכם לחברה, שיכול להיות כמו לכתוב thumbnail או פוסט, יש לי social media post, וככה אתם משתמשים בתמונות. בנוסף יש לנו text to speech, שמה שקורה זה אתה מעתיק טקסט בעברית או באנגלית, הוא פחות טוב בעברית או יותר טוב באנגלית, לצורך העניין אני אעתיק טקסט מפה, ואני רוצה שיהיה קריין שיקריא לי את הטקסט, כי אני עושה את זה לאיזה וידאו שאני עושה, או בתוך המוצר שלי, או לא משנה מה, אני מדביק את זה ועושה generate, ומה שקורה מאחורי הקלעים, זה מייצר לי פה קובץ mp3, שאני יכול להשתמש, אני יכול להוסיף את זה לוידאו קיים, שהוא רק וידאו בביטקול, ואני יכול לבחור מ6 קולות שונים שיש לי פה, וזה ה-text to speech. הדבר הבא זה שימוש בדוקיומנטס, זה יכול להיות PDF'ים, Word דוקיומנט, PowerPoint, מה שקורה אני מוסיף מהמחשב שלי קבצים, PDF'ים, ואני יכול... אחד החשובים לעסקים וארגונים. מאוד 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 חשוב, אני יכול להוסיף פה קבצים כמו לצורך העניין, אני יכול להוסיף חוזה, שמאוד מעניין אותי לשאול עליו שאלה, אני יכול להוסיף מסמך מאוד ארוך ולהגיד, תשווה לי בין שני מסמכים שיש לי פה, יש לנו פה כל מיני פרומפטים שקיימים, נגיד דוגמה לקמפר, או אני יכול לעשות summarize למסמך מאוד ארוך שאני כוח לקרוא, וגם אני יכול לשאול שאלה, לדוגמה אני העליתי מאחורי הקלעים פה, שני balance sheet של שתי חברות, של רייטר ושל אפל, ולצורך העניין אני בחרתי אפילו בשפה עברית, אני יכול לבחור בכל שפה, ועשיתי generate. מה שקורה מאחורי הקלעים, בדוקיומנט שהעליתי פה, הוא יודע לגשת, זה דומה מאוד, זה עובד על אותו בסיס של האסיסטנט של ChatGPT, הוא יודע לבוא לזהות שיש לי את הדוקיומנטס האלה, לקרוא אותם, ולהבין את השאלה שלי, ובסוף בהתאם למסמכים האלה, לייצר לי תשובה מתאימה, הנה זה נתן לי, זה הסביר לי פה את הנתונים, שכל הנתונים הוא לקח מזה, ובסוף זה גם אמר לי שאפל נהנתה מנזילות גבוהה יותר מגובה נכסים, הנתונים עולה שהיא בריאה פיננסית יותר, זאת אומרת שזה ממש נתן לי ניתוח והסבר, וגם פה אפשר לבנות פרומפטים מאוד מאוד ספציפיים לכל חברה, כדי לייעל תהליכים פנימיים, כמו היום יש מסמך שאני רוצה לייצר עליו, הביאו לי מסמך מאוד מגניב, אני רוצה לייצר עליו כתבה, אני רוצה לייצר עליו פוסט, אני רוצה לייצר עליו אימייל שמסכם ונותן לכל העובדים בחברה שילמדו על המסמך או שידעו את הדברים החשובים, ועוד הרבה דברים מעניינים. וכמובן אפילו ברמה של קיבלתי מסמך חוזה מאוד ארוך, ואני רוצה להבין האם יש את הנושא הזה, או לשאול שאלה על החוזה, זה גם משהו שאפשר להשתמש, כמובן. והשלב האחרון זה יוטיוב, אני יכול ללכת ליוטיוב, במקרה הזה אני סתם נבחר איזה משהו, איזה סרטון קצר, ולצורך העניין אני אדביק אותו פה, אני אעשה Enter, ומה שקורה, האמת שזה סרטון שאין עליו כתוביות, אז הוא לא יעבוד, אבל בוא ניקח סרטון שאני יודע שעובד, שמתי את הסרטון, הדבקתי אותו פה, ומה שקורה אני יכול, זה מזהה לי את הסרטון, והוא יודע לקחת את הכל ולעשות לו טרנסקרייב, ולעשות מה שאנחנו רוצים איתו. אז זה אומר שאני יכול לבוא לעשה לי טרנסקרייב לוידאו של ה-11 דקות הזה, בעברית, אוקיי? ואני יכול לבחור את המודלים השונים כמובן, אני יכול להגיד לו, תבנה, אם אני רוצה בעולמות של קריאייטיב, זאת אומרת, יש לכם חברה ואתם רוצים לייצר עוד תכנים מעניינים, או דברים מעניינים ללקוחות, או בסושיאל מדיה, אתם יכולים להעלות סרטונים שמאוד אהבתם, ולבקש מהם, תכתוב לי פוסט בלינקדאין, תעשה לי summarize לדברים הכי חשובים, במקרה הזה אני יכול לעשות highlight, ו-highlight בעברית, ואני עושה generate, וזה מייצר לכם על המקום. יש עוד הרבה דברים שאני יכול להראות, הנה זה נתן לי פה את ההתחלה מחדש, נתן לי את כל המחלקות, וכמובן אני יכול להשתמש בזה. זה משנה מה האורך של הסרטון? לא, אתם יכולים לשים גם סרטון פה של חצי שעה, של 40 דקות, אין פה הגבלה, וגם אתם יכולים לבדוק מודל שונה, איך הוא מביא את התשובות, זה גם יכול לעזור לכם. ועכשיו אני אדבר קצת, יעבור טיפה על כמה דברים שיכולים להיות רלוונטיים לעסקים, אז פה אני דרך אגב, אני בממשק שהוא מחובר לעסק, במקרה הזה יש לי מחלקת ספורט, בחברת 2/, אוקיי? רק בשביל הדמו פה, אם אני לוחץ על 2/, לחצתי על הלוגו, זה מביא אותי לעמוד, וזה ה-2/, הספורט פרומפט,
וזה נגיד פרומפט שיש לי בתיקייה של טוסלש, אם יהיה לי הרבה, יהיה לי יותר, אז כל עסק שאנחנו עובדים איתו, אנחנו בעצם מייצרים לו תיקיית פרומפט, אנחנו בונים עבורו את התיקיית הפרומפט, כדי לייעל תהליכים מסוימים, זאת אומרת, אנחנו עובדים עם הצוות כדי להבין את התהליכים, ויוצרים פרומפטים. עכשיו, בואו אני אראה לכם משהו מעניין. אני פה בפרייבט מוד, זה אומר שאני כרגע לא מחובר לשום דבר, אני כמו עובד רגיל, אבל אם אני עובר לביזנס מוד, אני בעצם, ניקח מכם נתונים על החברה. עכשיו, הנתונים לאו דווקא הם חייבים להיות נתונים סודיים, או משהו כזה, זה יכול להיות מידע על תהליכים בחברה, ואיך לתפעל פעולות טכניות בחברה, וזה יכול להיות אפילו ברמת שירות לקוחות, נגיד יש לי 100 מוצרים, ולכל אחד יש ספקס אחר, ותיאורים אחרים, ופעולות ואיך אני מתמודד היום עם בעיה ככה וככה וככה, וכל הנתונים האלה יעלו אלינו, אתם תעבירו לנו אותם חלק מהאונבורדינג, ומה שקורה עם הנתונים האלה, אנחנו נבוא ונשתמש בהם כדאטאבייס, לעזור לכם לייצר משהו יותר מחודד לאותו מחלקה. נגיד אני במחלקת ספורט פה, ואני משתמש, סתם אני אומר, במשהו שנקרא של אימייל, ואני רוצה לכתוב אימייל, אוקיי? או לא משנה מה עכשיו, אנחנו נעזור לכם לכתוב את הפרומפט, ואני היום בשירות לקוחות, ויש לי תקלה בבעיה XYZ, אני יכול להיות על האימייל שלי, לסמן את התשובה, את השאלה של הבן אדם, ופשוט לענות לו, כי יש גם את המידע מאחורי הקלעים. המידע מאחורי הקלעים אומר, שאותו עובד ספורט למשל, לא יהיה חייב לדעת כל פרט ופרט. למה? כי בעצם יהיה לו את המידע הזה מאחורי הקלעים, זאת אומרת, היום הוא לא יודע לעומק על מוצר XYZ, אז פתאום הוא כן ידע, כי יש לו את המידע. לדוגמה, בואו אני אראה לכם פה משהו בלייב, אני בדמו שלי לקחתי, אני ארשום פה, תשימו לב, אני אבחר רגע באנגלית, ואני ארשום, אני כרגע על פרייבט מוד, אני לא בביזנס מוד, ואני אכתוב, write me a short bio on איתי פורר under 50 words. אני עכשיו פניתי לצ'אט GPT, אמרתי לו, תכתוב לי את הביו על איתי פורר. הוא לא באינטרנט כרגע, הוא לא יודע, אולי הוא ימצא את המידע, אולי הוא לא ימצא את המידע, בוא נראה מה יצא לי. עשיתי generate, בוא נראה מה התשובה שניתן. Skilled professional with expertise in technology and innovation with a strong background in software development. אני לא יודע לפתח, אבל הם חושבים שאני מפתח וזה מגניב והוחמאתי. אבל מה שעשיתי, לקחתי, אני אמשיך הלאה וישנה פה עכשיו לביזנס מוד. לקחתי עכשיו, אני אעשה את אותו דוגמה, אני גם אעתיק פה רגע, אני אחזור אחורה ויעתיק את אותו דוגמה. אני אעשה את אותו דוגמה שאני על הביזנס מוד, אוקיי? וגם בצ'אט GPT, אבל פה בביזנס מוד נתתי לו מאחורי הקלעים בדאטאבייס, לקחתי את התיאור הזה, אני אראה פה לכולם, נכנסתי לפרופיל שלי של איתי, ואם תשימו לב, יש לי פה about, נתתי לו רק את ה-about הזה, זה המלל שנתתי לו מאחורי הקלעים. ואז אני בא לפה, ואני עושה את אותו קופי של, תכתוב לי את השורט ביי על איתי פורר, אבל אני על ביזנס מוד, ובואו נראה מה יצא לי. אז איתי פורר is deliberate optimist entrepreneur and mentor, who grow a business from 3 to 400 plus employees, he's coach over 300 founders, אתם רואים, זה מאוד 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 ספציפי ומאוד מאוד מדויק, ותשימו לב, זה מה שרשמתי פה, deliberate optimist, manager and 400, זה אומר שזה ידע להבין את המידע הזה, וכבר אבל זה לא רק לדעת את המידע, זה ללכת עוד שלב קדימה, זאת אומרת, היום עם המידע הזה אני יכול לייצר פרומפט שעושה משהו, ומשתמש במידע, זה אומר שצירפתי היום כמה פעולות בו זמנית. זאת אומרת, גם את המידע, גם את הפרומפט, וגם ייצרתי תשובה שיכולה לעזור. והדברים שאנחנו מאוד מאוד יכולים לעזור בחברות, זה הרבה תהליכים פנימיים, זאת אומרת, היום אני חברה שמייצרת אימייל לכל, נגיד אני חברה כמו agency, ומייצר אימייל ללקוח עם סיכום מהדברים, אני יכול לשים פה את ה-PDF של הסיכום, וזה יכול לייצר לי אימייל שנותן לי את כל המידע, אני נותן אימייל לספורט, זה יכול לכתוב, לעזור לי במודעות בכל העולם של מרקטינג, זה עוזר לי המון בסיילס, בהרבה פעולות קטנות וגדולות שצריך לעשות. והדבר הכי גדול שאנחנו בעצם רוצים לעזור, אנחנו גם עושים את האונבורדינג. וזה משהו מאוד מאוד גדול שאנחנו... אני אעשה שיתוף מסך. כן, כן, אני... יפה. יש לי פה מצגת שמסכמת יפה מאוד את כל היתרונות של טוסלש. למעשה, אחד היתרונות המרכזיים
זה שיש את האפשרות לעבוד עם כל המודלים במקביל במקום אחד, זאת אומרת, גם ChatGPT וגם קלוד וגם ג'ימיני וגם למה של מטא שהוא בכלל לא זמין לציבור האחר, אפשר לעבוד עם כל המודלים מבלי הצורך במנוי במודלים האלה, זאת אומרת, גם כשיוצא מודלים חדשים והכל מתעדכן, אצלנו הכל מתעדכן אוטומטית, בגלל שאנחנו עובדים דרך חיבור שנקרא API במאחורי הקלעים, וככה אתם יכולים ליהנות מכל החיבורים של כל הכלים, זאת אומרת, קיבלתם תשובה, לא אהבתם אותה, אפשר להשוות אותה עם כלי אחר וכולי, כמו שאיתי הראה מקודם, זה מאוד מאוד חשוב. עוד דבר שאיתי הראה גם, זה העלאת מידע על אותו עסק שלכם למעשה, זה יוצר התאמה אישית, בהתאם לצרכים שלכם וכולי. אגב חברים, אם יש שאלות, זה הזמן תשאלו, תכתבו בתגובות, ותכף נענה עליהם. אנחנו בונים ספריית פרומפטים ייעודית עבורכם, אוקיי? כמו שאיתי הראה, יש למעשה הכוח של הכלי הזה פרומפטים, פקודות שכל פקודה כזאת עושה בעצם פעולה אחרת. אנחנו רוצים לבנות עבור כל עסק כזה פרומפטים שיהודים עבורם בהתאם לתהליכים של העובדים ולתהליכים של העסק עצמו. אנחנו עושים, כמו שאיתי התחיל להגיד, פגישת אפיון, סוג של אונבורדינג עם הצוות ועם העובדים על הכלי, בסדר? על התהליכים החדשים שהכלי הזה הולך לייצר ממש, אנחנו עולים לזום עם הצוות ועושים להם סוג של טריינינג, סוג של אימון כזה על הכלי, וכמובן אנחנו תמיד זמינים לכל שאלה מענה טענה. אנחנו לאחרונה רק התחלנו לעבור לחלק הזה שנקרא B2B, למעשה הכלי הזה זמין גם לכל לקוח אי שם, זה נקרא B2C, למעשה כל אחד יכול להיכנס לאתר, להתחבר ולהתחיל להשתמש עם הכלי הזה, וממש לאחרונה התחלנו גם להטמיע את הכלי הזה בחברות ובעסקים ובארגונים. אני רק אציין עוד משהו אחד הבעיות הכי קשות בביזנס, זה לשמור באמת על אחידות, אתה מביא עובדים חדשים, אתה יוצר פעולות, היום גם אם קניתי היום את ChatGPT או משהו, ואחד מהעובדים עושה ככה, ואחד העובדים עושה ככה, מה שאנחנו רוצים ליצור זה גם את היכולת to execute, ולא להתחיל להתכתב במשך כל היום עם ה-ChatGPT, זה משהו שנותן לי תשובה ואני ממשיך הלאה, כלומר, לחסל כמה מהטסקים היומיומיים שכל עובד עושה, ובעצם להחזיר לו הרבה זמן ליום יום, אבל גם ליצור אחידות, זאת אומרת, יש לי היום את הפרומפטים איך לייצר XYZ, ויבוא עובד חדש, הוא לא צריך לבוא להתנסות ולחשוב, ואולי זה תמיד יהיה שם עבורו, והוא יכול להשתמש, ומה שזה קורה בסוף, זה מעלה level את המקצועיות של העובדים שלכם, כי הרבה תהליכים שאולי הם עשו את זה, והם היו קצת עייפים באותו יום, והם ויתרו על לכתוב אימייל מסודר ומאורגן, ועשו משהו מהמותן, ולא זה נותן להם גם יותר זמן, וגם אנחנו, וזה הדבר הכי גדול שהיום, אם תרצו היום באמת ללכת, אתם תצטרכו לקחת יועץ, ולעבוד איתו, ולעזור בהטמעה, ולבחור איך לעשות את זה, וליצור טריינינג, ואנחנו בעצם אומרים, לא צריך, אנחנו פה עבורכם, והדבר הכי גדול שאנחנו רואים, שמה שמגניב, בחודש וחצי שאנחנו כבר עובדים עם חברות, זה שפתאום אנשי הצוות מרגישים יותר ביטחון עם AI, כאלה שלא היה להם כמעט ביטחון ב-AI, הם לא ניסו AI לפני כן, אז אנחנו גם מסבירים וגם מעלים את ה-level שלהם ואת ה-acceptance, את הקבלה שלהם, לעולמות של AI, שזה מאוד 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 חשוב.